חברת רד"ת מייצגת את חברת נרדה בישראל. אנחנו כרגע רוצים להציג את המוצר החדש מאוד, הנרדה פילדמן. אנחנו רואים פה את המסך האיכותי שלו שמראה את כל הפרמטרים שאנחנו זקוקים להם, הן סוג האנטנה, עוצמת מדידה, XYZ, מקסימום מינים וכו', וגם בציר הזמן. סוגי קרינה. אז יש קרינה בתחום הרדיואקטיבי, יש קרינת אור רגילה, יש קרינה של תדרים מגנטיים נמוכים של תדר רשת, חתכות וכו', וכמובן יש את הקרינת תדרי רדיו שנובעת מטלפונים סלולריים, רדאר, וכמובן טלוויזיות וכדומה. מדידות RF מבחינת תקן מתבצעות על ידי המכשירים לפי תקן אייקנירפ, בדרך כלל הנטייה ללכת לפי 2020. כאן יש לנו את כל המנעד של המוצרים. מה שחשוב לציין שהפילדמן מתחבר לכל הסנסורים שמופיעים כאן שאני מצביע עליהם, הן לתדר נמוך, הן מבחינת ה-EHP50 ועוד סנסורים נוספים. יש פה את ההשוואה כמובן בין המוצרים מבחינת התצוגה וההבדל מבחינת הידידותיות של המשתמש. רציתי לציין, אם תשימו לב, האנטנה פה היא מכילה כבר מתאם שממיר את זה לדיגיטלי, ולכן כשמחיילים את הציוד אז מחיילים רק את האנטנה ואין צורך לשלוח את המוצר לקיול. יש לנו פה את כל מנעד האנטנות, כולל האנטנות החדשות בתחום המגנטי שמתחברות לפילדמן. תוכנה אשר תומכת מול מחשב לפילדמן היא ה-TSX, אשר מתחבר, כמובן הפילדמן מתחבר דרך אינטרנט או USB למחשב. נעבור בבקשה לסרטון וידאו שמציג את המוצרים של נרדה. אנחנו רואים פה את כל המנעד, יש פה את ה-SRM שזה סלקטיב, וה-NBM והפילדמן שהם Wide Band Measurement לפי סוג הפרוב. אנחנו פה רואים כרגע את ה-SRM מבחינת איך שהוא מציג את התוצאה, רואים פה את ה-NBM, איך שהוא מציג את התוצאה, כולל XYZ באותן יחידות וולט למטר, כמו הפילדמן, כאשר בפילדמן יש לנו מעבר ל-XYZ, יש גם את כל התוצאות מסביב, וגם את הגרף לפי זמן, ניתן לשנות את זה. כרגע אני משנה מראה שקל מאוד לשנות פרמטרים במוצר, אני עובר כרגע שתוצאות המדידה תהיינה נפחיות בוואט למטר רבוע. אנחנו כרגע שוב חוזרים למדידה לפי וולט למטר, ונתמקד בצורה יותר מעמיקה על מה שאנחנו רואים על המסך. אז אנחנו רואים על המסך שיש לנו פה את המדידה ב-XYZ, רואים את האנטנה פה, ורואים את תוצאת המדידה. כרגע זה actual, אפשר לשנות את זה למקסימום, לממוצע וכו'. אנחנו רואים פה כמובן את המדידה לפי ציר הזמן. נעבור בבקשה לסיום של המצגת. אז ניתן ליצור קשר עם רד"ת דרך המיילים המצורפים. תודה ולהתראות.